Rabbi Avraham Krashevsky lived in Beitar Illit, Israel, where he was involved in the production of tefillin. קיים אברך שהוא חבר שלי, שהוא גר בקרונץ. הסיפור כבר לפני 30 שנה בערך. לצערנו, הוא ירד מרוח יהדות, הוא היה בביזנס, ונכנס לא יולנו לסמים, לכל מיני דברים הגרועים ביותר מה שיכול רק לתת. כל מיני עסקנים מהמשפחה של אשתו שהיא לא חב"דניקים, הם ביקשו ברכה, עצה, הרבי לא ענה. המשפחה ידעה שאני חבר שלו, הוציא אותי לחו"ל, אולי אני יכול לעזור לו אישית. יצאתי לחו"ל, נפגשתי איתו הרבה, ראיתי שהמצב קשה, לא אוכל לעזור לו. הוא כבר לא היה בבית, והמשפחה לא רצתה שהוא יהיה בבית. היה זרוק באיזה בייסמנט, ישבנו כל הלילה, עד ששכנעתי אותו לכתוב מכתב. וישב וכתב מכתב איתי ביחד על מה שעבר עליו, איך שהוא הגיע לכל הסיפור. אמרתי לו, לרבי לא משחקים משחק, לרבי כותבים. ולקחתי את המכתב שלו. אני לקחתי עוד מכתב, ואני כתבתי לרבי שאתה אבא, אתה העורך דין של הרבנות שלנו, העורך דין שלי. אני לא נוסע הביתה, יש לי משפחה עם ילדים. אני רוצה ברוכה ועצה איך להציל את האברך. הוא לא רצה שאני אכתוב את המכתב למזכירות, יראו מה שהוא כתב לרבי. הוא מתבייש. הבטחתי לו שאני אכניס את זה בבית של הרבי. ב7 כבר חיכיתי על יד הדלת. דפקתי בדלת, העובדת שעבדה בבית של הרבי, היא אמרה, זה לא הסדר, פה לא המקום לתת מכתבים. לך לאופס, שם תיתן המחזה. סגרתי את הדלת. העובדת שוב חזרה, דפקתי. זה not fair, זה לא יפה ממני, זה לא הסדר, אבל הושיט היד, נתתי לה את המכתב. נהניתי שהמכתב נכנס, וקיוויתי שהרבי יקרא את המכתב. חזרתי ל-770, נעמדתי על יד הדלת של הרבי, ונעמדתי, פתאום הרבי מגיע, זה היה יום חמישי. הרבי הסתכל עליי בעיניים, פרוג'קטור שאין לתאר איך שהרבי הסתכל עליי. ואני נשארתי לעמוד. אחרי חצי שעה, 20 דקות, זה היה עוד לפני קריאת התורה, ראיתי שביומן קליין נכנס ויוצא, נכנס ויוצא, אחר כך הוא קורא לי לאופס, ומתחיל לכתוב לי את המכתב, הוא כתב זה בבחיות. אחד הדברים שהרבי, ראשי פרקים שהרבי אמר לאברך, אתה כותב לי שעד תאריך זה וזה, עד לפני חצי שנה, היית בסדר. אז סימן שאתה יכול להימנע מלהידרדר, מסמים וכולו, ועוד דברים שאין טעם להביא את זה בפרסום, דברים גרועים ביותר שכל אחד יכול לחשוב כבר עד דיוט האחרונה שהאברך ירד, והרבי אמר לו שזה תלוי בו, כמובן מכתב חם וחריף. אני מצטט את הסוף של המכתב, לסיכום בידו של האברך, לבטל הרגלים הנ"ל, ובקל הרבה יותר מה שהוא משאר. ישבנו ביחד, קראנו את המכתב, הוא התחיל להישבר, התחיל לבכות, זה נגע באברך כבר לעומק הנשמה, שאחרי כמה אנשים, רבנים, ולא יכלו לעזור לו. וזה בקיצור שהרבי לקח את זה בידיים, והרבי ענה והוא חזר. אברך כאברך, שכחנו מהסיפור הישן.